הספר רב המחר בחזרה מטוויט שאותו כתב יוסי גינסברג עובד לסרט הוליוודי שיעלה השבוע לאקרנים. הסיפור הוא סיפור אמיתי והוא מגולל את סיפור הישרדותו האמיתי של יוסי במשך שלושה שבועות בג'ונגל באמזונס. מי שנכנס לנעליו של יוסי בסרט הוא דניאל רדקליף, מי שגילם את הארי פוטר ועבד על המבטא הישראלי שלו במיוחד בשביל הסרט. הנה. I was desperate to escape the well-worn path. Work, marriage, kids. Not me. I wanted to experience the extraordinary, which is why I ended up in the jungle. This is my friend, Yossi Ginsberg. Hey, good to meet you. Good to meet you too. I told my parents I'd be back in a year, but I don't think I'm ever going back. There's nothing like the jungle at night. Insects, birds, it's like they're screaming at you. And then suddenly, it's just you. שלום יוסי גינסברג. היי ליטל, מה שלומך? תודה. אני בסדר גמור, אז איך ההרגשה לראות את דניאל רדקליף מגלם אותך ולהבין שסיפור ההישרדות המטורף הזה שלך מופץ באולמות הקולנוע בכל העולם? זה קודם כל לא יאומן, ממש קשה להאמין. בייחוד שזה פנים כל כך מפורסמות, הפנים של דניאל רדקליף. מזוהות כל כך עם, עם, עם הארי פוטר. ובסרט הזה אני חושב שרואים את הפנים שלו, אבל לא חושבים על הארי פוטר, שזה דבר ממש יפה. אני, זה מרגש, זה משמח, זה חלום שהתגשם. מה עוד אני יכול להגיד? יש לי רק תחושות טובות ושמחות לגבי זה. כן, תשמע, אני צפיתי בסרט ולכל אורכו רואים את הספר ברכות הקטן שקיבלת מסבא שלך ששמר כן. עליך. הפכת לאדם מאמין יותר אחרי שחייך ניצלו בג'ונגל? אני חושב ש... לא, אני אומר שבגלל שראיתי ניסים בעיניים, כן. אז הפסקתי להאמין. כי אם אתה רואה בעיניים, אתה יודע, אתה כבר לא מאמין. מבינה מה אני אומר? כן. אני כבר בידיעה, כיוון שהיו כל כך הרבה ניסים, והניסים האלה באמת כבר לא בנסתר ממש. ככה הרגשתי, כאילו... ולפיכך זה מעבר לאמונה. אני ממש יודע בידיעה שלמה שבלי השגחה לא הייתי בחיים היום. כן, מדהים. אתה עוד בקשר עם קווין, עם האיש שהציל את חייך ועלה בסופו של דבר לישראל? אנחנו בקשר, הוא במושב נווה אילן, הוא חי שם כבר 30 שנה, וזה גם סיפור מדהים, הוא התגייר, הוא עלה לארץ, הוא היה בחור קתולי מאוריגון, היום הוא הקים משפחה יהודית, ויש לו שני בנים, בוגרי צבא ואוניברסיטה, וזה סיפור מדהים בפני עצמו. כן. אגב, מה אתה חושב על המבטא הישראלי של דניאל רדקליף? אני רוצה לפרגן לו, כי הוא באמת עשה מאמץ גדול, ואני אגיד שאולי המבטא שלו הוא לא המבטא הכי ישראלי, כי המבטא שלי גם הוא לא הכי ישראלי. בגלל שהרבה שנים אני בחול, ובא והולך ונוסע ומסתובב, אז המבטא שלי קצת, הוא גם ישראלי, אבל גם קצת לא ברור. וזה מה שאני אגיד על המבטא של דניאל בסרט, ואני אגיד שהוא עשה את זה במדויק, כי הוא דגם אותי. וגם כי זה ממש ממש קשה לדבר כמו ישראלי. כן. אבל כל הכבוד לו על המאמץ, הוא עשה מאמץ מאוד מאוד גדול ללבוש את הדמות שלי. כן. כולל הדיקציה. אין ספק. יוסי גינסברג, בהחלט סיפור מעורר השראה, נשאר לנו רק להזמין את הצופים, לגשת לבתי הקולנוע. תודה רבה לך על הרעיון הזה. מה, בשמחה ענקית באמת, ואני מקווה שהצופים באמת יגיעו כי... הסרט מעבר לתת שעתיים מרתקות של לשבת על קצה הכיסא ולראות הרפתקה מטורפת, הוא משאיר משהו גם בלב אחרי שרואים אותו. וזה הדבר שכל כך קיוויתי אליו, ואני חושב שזה מצליח לעשות את זה. תודה לך, ליטן. כן, אין ספק. תודה רבה. בשמחה ואהבה.